בעקבות ההפיכה בתוניס נפתח את המהדורה בסקירה של התפתחות הדמוקרטיה בעולם הערבי במאה האחרונה. עד כאן הסקירה של התפתחות הדמוקרטיה בעולם הערבי במאה האחרונה, וכעת למהדורה. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שלעולם לא תשאיר אתכם לבד, ולא משנה כמה תתחננו. ונפתח עם ההפיכה בתוניס. המפגינים ממשיכים להתעמת עם כוחות הממשלה. משלחת מטעם הליגה הערבית יצאה בעקבות זאת בדחיפות לתוניס כדי לעשות סדר ולהסביר למפגינים שהם לא אמורים לדרוש חופש ועבודה, אלא מוות לישראל. הזמר אייל גולן נחקר בחשד להעלמות מס. גולן הסביר לכתבנו, אחרי קיסריה והיכל נוקיה, הייתי חייב להוכיח לקובי פרץ שגם אני יכול להופיע בכל מקום. ארגונים פרו-פלסטינים הודיעו שהפגינו מחוץ לאולם בעת המשחק בין ברצלונה למכבי תל אביב בספרד. מהנהלת מכבי נמסר, אנחנו לא מתרגשים, את דגלי אש"ף ראינו גם בתל אביב. האם מפלגת העבודה תשרוד אחרי פרישת ברק? אנו עוברים לחדר הישיבות של מפלגת העבודה. שלום לחברי הכנסת, ברוורמן, איתן קאבל. ומי זה? את לא רואה, זה עמיר פרץ. אתה בטוח? בוודאי, תעשי פרץ. עתיד המפלגה! אתם רואים? פרץ. סתם אומרים שהוא רוצה לפרוש, אנחנו מפלגה חזקה ומאוחדת. כן, כן, מאוחדת. חזקה ומאוחדת. מר ברוורמן, מה בעצם הייתה הבעיה שלכם עם... תעזור, אל תגיד בבורקס. מה קורה? תחזור את הבורקס גבינה, אני ראיתי את זה קודם. לא נכון, אני עוזב, אני נשבע לך. רבותיי, אנחנו בריאיון. אמיר פרץ, האם אינך חושש מאובדן אמינות בקרב הבוחרים? שנייה הוא יענה לך. המהלך יביא לי יותר אמינותיות בקרב הבוחרים הנאמנים. שמעת, הוא ענה לך. מה אתם מסתכלים עליי ככה? תכף תגידו שזאת המנקה ששמנו עליה שפם ושילמנו לה 100 שקל שתתחפש לאמיר פרץ. אגב, הייתי יכול לסגור איתה על 50, אבל ברוורמן... מר קאבל, מה אתם בעצם רוצים? אנחנו. בשם מפלגת העבודה, אנחנו מבקשים רק דבר אחד. בוז'י, תעזור לנו! בוז'י, תציל אותי, אני מפורק, גנבו לי את המנדט, הכל אצלי נדפק. בוז'י, זה המצב, נראה אותך סתדר עם זה עכשיו. הייתי מלך כל האריות, הפכתי לחתול סיאמי. בפתק של הקלפי יש לי כבר היום יותר אותיות מאשר מנדטי. דיברתי שוב אל הציבור, הם לא רואים אותי ממטר. נשארתי סך הכל עוד מפלגונת שמאל, לראות אותי רק מיקרוסקופ יכול. בוז'י, תציל אותי, אני מפורק, גנבו לי את המנדט, הכל אצלי נדפק. בוז'י, זה המצב, נראה אותך סתדר עם זה עכשיו. חבר'ה, רוצים לאכול אורך הצהריים? שנייה, אני אזמין מונית פה. שלום, מוניות? שלום, אני רוצה להזמין מונית למפלגת העבודה. כמה אנחנו? פרץ, אתה בפנים או בחוץ? ארבעה. היינו אז מפלגת השלטון, כן התפקיד אשר נועד לה, מרבין הפלמח ודוד בן גוריון, נהיינו שלי ומג'דלה. מצוי במוות מוחי, גם החמצן כבר לא זורם לי, אך אל תספידו איש, חשוב זאת להדגיש, כי לא נשאר מניין פה לקדיש. בוז'י, תציל אותי, אני מפורק, גנבו לי את המנדט, הכל אצלי נדפק. בוז'י, זה המצב, נראה
אותך, סתדר עם זה עכשיו. עורך דינו של שי סימון שהורשע כי דרס את מיטל אהרונסון זכרה לברכה ונמלט, ברך על קיצור תקופת המאסר של סימון ואמר כי 20 שנה הם עונש לא מידתי על עבירת תנועה. בעקבות זאת יבקש פרקליטו של מרואן ברגותי לשחרר את מרשור שבסך הכל עצר אוטובוסים לא בתחנה, ועורך דינו של יגאל עמיר יבקש לקצר את מאסרו כי מדובר בעונש מוגזם על החתמת חולצה של ראש ממשלה. המוסלמים באירופה דורשים שהשחיטה לבשר ביבשת תתבצע מעכשיו רק על פי הלכות האסלאם. אימאם מקומי ציין, אין כאן כפייה דתית מוסלמית, כבר הוכחנו בעבר שאם צריך, אנו יכולים לשחוט בעצמנו. כתבנו חופר שמח יצא הבוקר לטוניסיה לעקוב מקרוב אחר האירועים. חופר, אתה איתנו? כן, רונית. חופר, איך האווירה ברחוב? מתוחה. מתוחה מאוד, הייתי אומר מפחידה. האסלאם הקיצוני מנצל את המצב ומוציא עוד ועוד מפגינים לרחובות, והשוטרים חוששים להתעמת איתם. האם יש חשש לפגיעה בקהילה היהודית במקום? כן, וכבר היו כמה וכמה ניסיונות לפגוע ביהודים. הקהילה כאן מסתגרת בבתים וכמובן לא מעזה לצאת עם סממן יהודי לרחוב. אני אדבר יותר בשקט כמה אנשים כבר מסתכלים עלינו פה. חשבתי שהיהודים לא מעניינים את המפגינים בטוניס. איזה טוניס? אני בלונדון. למה לונדון? עצרנו לחניית ביניים, אין טיסות ישירות. אני מת כבר להגיע למקום בטוח. תחזור לארץ, תרגע, נשב באיזה פאב בדרום תל אביב. אני אמשיך לטוניס. כראוי לעיתונות אמיצה, אנו נותנים ביטוי לכל הצדדים, איתנו באולפן שר הביטחון ויושב ראש מפלגת עצמאות, מר אהוד ברק, ערב טוב לך. עירונית, בוא נעשה את זה קצר, כי הטלפון במפלגה לא מפסיק לצלצל. כל כך הרבה מתפקדים טועים? לא, זה בוז'י הרצוג. נעלתי אותו בבית מפלגת העבודה, הוא עומד לצאת. אז מי יתמוך במפלגת עצמאות? ראי, אנחנו פתוחים לכל אדם ואדם. אגב, קרה לי דבר נורא מוזר הבוקר. יצאתי לרחוב וראיתי כל מיני יצורים עם ראש ובגדים וכאלה. אנשים. זה אנשים. תמיד שמעתי עליהם, הם מסוכנים? מר ברק, מתפקדים חדשים יש לכם? בטח יש. ראיתי איזה אחד שמדבר לאט. מתן וילנאי. ככה קוראים לו. יפה. ויש עוד איזה מישהו. וגם שתי בחורות. אתה מתכוון לאורית נוקד ועינת וילף. מי אלה? שתי אנשים במפלגה שלך. ברצינות? חשבתי זה הפקידות שלהם. מר ברק, מה שעשית זה לא סתם תרגיל פוליטי. אני יודע שזה נראה ככה, ושכולם חושבים שאצלי הכל נעשה מתוך אינטרס אישי. אני יכול להגיד לכם במצפון נקי שזה נכון. ואם גם שותפיך יפנו לך גב בשלב מסוים? מה זה שותפים? אנשים שהולכים איתך בדרך הפוליטית? מה זה דרך? מר ברק, אני מדבר על וילנאי, שמחון, נוקד ווילף. עוד מתפקדים חדשים. איזה יופי. כוחנו עולה. ואם חלק מהם ירצו להתמודד על ראשות המפלגה החדשה? זו לא בעיה. תקיים בחירות פנימיות. לא, אני אקים את מפלגת אהוד, מחץ ברק. וואי, איזה סלוגן. אולי אני אקים אותה כבר עכשיו, שמישהו לא יגנוב לי. כן, אני מניחה שעם עצמך אתה מסתדר. בדרך כלל. אבל אם תצוץ בעיה, נפתור אותה מיד. איך? שתי סיעות, אהוד וברק. אתה איש נאה. נסיים בידיעה מדעית מרתקת. פרופסור לאסטרונומיה אומר כי בשל סטיית כדור הארץ יש להוסיף בין 29 בנובמבר ל-17 בדצמבר מזל נוסף שיקרא מזל נחש. מומחים טוענים שזהו אך מקרה שבין ילידי תאריכים אלה נמצאים משה קצב ושולמית אלוני. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסו פנים. עיתונות אמיצה. סלחנון, מה קורה? אני מתפלג. שם, איזה שם בחרית כי? סאדם הוא עושה, אני עזב כלום בו. כל הכבוד.